שמות אחינו, בני ישראל, חללי השואה וגיבוריה. בשמות 600 רבבות אלפי ישראל, שהומתו ושנהרגו ושנחנקו ושנגברו חיים. ואת קהילות הקודש שנחרבו על קדושת השם. יזכור אלוהים את עקדתם עם עקדת שאר קדושי ישראל וגיבוריו מימי עולם, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו. ינוחו בשלום על משכבותם, ונאמר אמן. בחלון שלי, הנוף חולף מולי, או שאני חולפת מולו, ומכוון אליו, אני נוחה אליו, רוצה לדעת את כולו, ואז עוברים משלב שלב, כשירדנו מהקרונות, צעקו עלינו. ביקרו אותנו וסדרו אותנו לחמישיות. ואז הייתה ההוראה להתחלק לנשים לחוד ולגברים לחוד. לפני החלוקה, אבא אסף אותנו אליו והתפלל איתנו תפילת חידול. את התפילה קטעה איש הצעת שפקד עלינו להתחלק. הייתה שם הצטלבות של רחובות. שם עמד מנדלה, עם מקל גדול של ברזל או גומי. והוא החליט את מי לקחת לימין ואת מי לשמאל. אבא נלקח בכוח, ואמא התחילה לבכות, ונלקחה אפי, מבלי ששמתי לב. חשבתי שלוקחים את החזקים לעבודה, לאן שלקחו את אמא. אני לא יודעת למה עשיתי את זה, אבל ביקשתי ממנדלה, ייתן לך אותי קטנה ללכת ביחד עם אמא. הוא בהחלט לא סירב. כל החיים אני חושבת שאני גרמתי למותה של אחותי. חשבתי שזה יותר טוב בשבילה. במקום להבין את הדברים, אני קוראת את המכתבים. במקום לדעת את השמות, אני מביטה במזוודות. במקום לשמוע את התפילות, אני רואה את הטליתות.